שלום לכולם. אנחנו בשאלה מספר, מה? 5. בבגרות חורף 2014. אז בואו נתחיל. בטבלה שלפניך מוצגת התפלגות של כל הציונים בבחינה בהיסטוריה בכיתה י"ב. הציון 60, 70, 80, 90, מספר התלמידים 7, X, 11 ו-1. א', ממוצע הציונים בבחינה זו הוא 72.5, חשבת X. אז אני מציעה לכם עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. מה זה אומר לי? מה היא אומרת לי הטבלה הזאת? היא אומרת לי ששבעה תלמידים קיבלו את הציון 60, X תלמידים קיבלו את הציון 70. 11 תלמידים קיבלו את הציון 80 ותלמיד אחד קיבל את הציון 90. אבל גם אני יודעת, נתון לי שהממוצע הוא 72.5. אני יכולה לחשב את סך הכל מספר התלמידים, נכון? מישהו יכול להגיד לי איך? נכון, אחד ועוד הסכום הזה ועוד 7 שווה ל-19 ועוד x, נכון? אז יש לי את זה, את מספר, סך הכל מספר התלמידים, ואני יודעת שהממוצע שווה 90 תלמידים, תלמיד אחד קיבל את הציון 90, אז 90 כפול 1, ועוד 11 תלמידים קיבלו את הציון 80, ועוד X תלמידים קיבלו את הציון 70, ועוד 7 תלמידים קיבלו את הציון 60. חלקי מה? נכון, סך הכל מספר התלמידים, 19 תלמידים ועוד X. ואני גם יודעת שכל זה שווה לממוצע, אבל את הממוצע נתנו לי 72.5, זה הנתון, נכון? אז אנחנו נמשיך. מה נעשה עכשיו? מישהו יכול להציע לי? כן, נכפול את שני אגפי המשוואה, כן, את זה אני אמחק. יש לנו את המשוואה הזאת, נכפול את שני אגפי המשוואה במה? ב-19 ועוד X, נכון. ואז נקבל, זה, כאן זה יהיה 90, כאן זה יהיה 880, 70X, ופה זה 420. סך הכל יהיה לנו 1,390 ועוד 70X, שווה ל-72.5 כפול 19 ועוד X. נכון? אז אנחנו נחשב את זה, ומה שיצא לנו כאן זה 1,377.5 ועוד 72.5X שווה ל... את זה נעתיק כמו שהוא. ואנחנו רוצים להפחית 70x משני אגפים. אז מינוס 70x, וגם כאן מינוס 70x, ואנחנו נקבל, מה? ש-70 ו-70, 1,377.5 ועוד 2.5x, זה שווה 1,390. עכשיו אני אפחית 1,377.5 משני אגפים, נכון? ואני אקבל שמה? ש-12.5 שווה ל-2.5x. ואם עכשיו אני יחלק את שני אגפים במה? ב-2.5, נכון. בשביל מה? לבודד את X, נכון. אז אני אקבל ש-X שווה ל-5. מה זה? תשובה. הנה התשובה שלנו. נכון? חשב את X, חישבנו. נעבור הלאה.
בבית, מה שואלים אותנו בבית, מהו הציון השכיח בבחינה? הציון השכיח בבחינה הוא הציון שהתקבל הכי הרבה פעמים. לפי דעתכם מה? הרי X יצא לנו 5, אז במקום X אנחנו יכולים לכתוב 5. מהו הציון השכיח? איזה ציון קיבלו הכי הרבה ילדים? יפה, 80. אתם רואים? אז התשובה לבית, הציון השכיח בבחינה הוא 80. יפה. עכשיו ג', בואו נעבור לג'. כמה תלמידים נבחנו? אנחנו בג'. כמה תלמידים נבחנו בבחינה? אז אמרנו 1 ועוד 11 ועוד 5, כן, x שווה ל-5 ועוד 7, 19 ועוד 5, 24. תשובה, ג', 24 תלמידים נבחנו בבחינה. יפה, אז יש לנו תשובה ב', תשובה ג', ולהתראות בשיעור הבא, שם נמשיך עם הסעיפים, שאר הסעיפים של אותה שאלה.